טוב עם ישראל, יום ראשון בסדר פרשת ויצא. פרשת השבוע, השבת הזאת אנחנו נקרא ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. רש"י במקום אומר, וילך חרנה, ויצא יעקב וילך חרנה, לא יוצרך לכתוב אלא וילך חרנה. מה זה מעניין אותי שהוא יצא מבאר שבע? אומר רש"י, מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. כשהצדיק נמצא בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. הלך הצדיק מן העיר, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. מה זה אומר? זה אומר שכשיש צדיק במקום, הוא ההוד וההדר, הוא הזיו, הוא היופי של העיר. עיר לא נמדדת ביופיה החיצוני. בתים יפים, מדשאות, פארקים, כיכרות, מדרכות עם אבנים משתלבות. כל זה זה יופי חיצוני. אבל יופי אמיתי של העיר זה אותה קדושה שהצדיק משרה בה. עיר שהיופי הרוחני הפנימי האמיתי שלה. זה נקרא יופייה של העיר. זה הזיו, זה ההוד וזה ההדר. כמה שאנחנו לומדים תורה יותר בעיר ויש יותר צדיקים, בדור שלנו כל אחד ואחד שלומד תורה הוא צדיק. כי הניסיונות בדור שלנו הם ניסיונות גדולים. וכל צעד ופסיעה קטנה לכבוד הבורא יתברך הם גדולים וענקים. לכן כל אחד מייפה את העיר שלו, מציל אותה מפגעים, מצרות, ממחלות ומייסורים, על ידי עמידתו בניסיונות, על ידי לימוד תורה, על ידי קיום המצוות. איש בשלו והאישה בשלה בצניעותה. שמירתה על טהרת המשפחה בצורה קפדנית, על כשרות המטבח והמאכלים, כשרות הפה והדיבור. כך אנחנו ממלאים את העיר שלנו בקדושה ובברכה. וזה מה שאומר רש"י, כשהצדיק הלך מן העיר אז כבר למעשה באר שבע כביכול נשארה ריקה. למה יעקב איננו? אותו עמוד התורה, יעקב אבינו שהוא עמוד התורה, לא נמצא שם. לכן כל אחד ואחד מאיתנו ידע שכל מי שמלמד את בניו תורה והוא לומד תורה, הוא מייפה את העיר עוד ועוד. כל תפילה מייפה את העיר עוד ועוד, נותנת לה חוסן לעמוד מפגעי הזמן, לעמוד מגזרות ומכל מיני מרעין בישין שלא יבואו לא עלינו ועל כל ישראל. הקדוש ברוך הוא יעזרנו שנזכה באמת למלא את הייעוד שלנו בעולם הזה ונמלא את העיירות שלנו בתורה וביראת שמיים טהורה, אמן ואמן.